ביום חמישי הקרוב עולה בערוץ 2 הסדרה המסקרנת כפולים. אנחנו היינו אתמול בפרימיירה וגילינו שסוכן המוסד אנחל בונני לא ממש יודע לשמור סודות. מיאניה בוקשטיין חולמת שתשחק אותה בגרסה האמריקאית, ומה יהודה לוי עשה שם? אמרו לי, מה אתם עושים פה היום? באנו לפרגן לאנחל. כי זה הסדרה, זהו, זה הסדרה כאילו השנייה בעצם, שלא התבלבלתם בפרימיירה. לא התבלבלנו. בעד, אנחנו בעד פרגון בהצלבה. זה לא כדי לגנוב בעצם רעיונות לסדרה שלך, כאילו, נכון? כסוכן מוסד. רגע, אנחנו פה אך ורק כדי לפרגן לאנחל. אני קצת בא לגנוב, אבל בסדר. שבוע אחרי שציין בחורה חגיגית עם המדרשה, יהודה לוי בא לרגל בפרימיירה של כפולים. הסדרה המתחרה. פרשייה שמסירה את העולם, חטיפתו של שר ההגנה האיראני. כל הרזרבותנו. היא ארגניזובנו אוצ'ין אופטני פרופסיונל. מה זה יובל? כפולים מספרת על חמישה אזרחים ישראלים שבוקר אחד מוצאים את עצמם במרכזה של פרשיית ריגול מטורפת המיוחסת למוסד, לאחר שהזהות שלהם נגנבה. הדרכון שלי. ואני. מה זה אבא? יש עוד משהו שאתה רוצה לספר לנו? בסדרת מתח מאוד מאוד עסיסית ו... יותר טובה מהמדרשה? בוודאי. אין פה שאלה בכלל. מה יהודה לוי חברך הקרוב יגיד? הוא יסכים איתי. מדהים, כל הכבוד. הסיפור הוא כזה. לפני כשבוע, ערוצי פוקס הבינלאומיים רכשו את כפולים להפצה ב-127 מדינות. תפרו את זה מההתחלה וזה היה פשוט מהלך מדהים של קשר. פעם ראשונה בהיסטוריה של רשת הענק האמריקנית שהיא רוכשת סדרה שאינה דוברת אנגלית לתפוצה בינלאומית. די מדהים. זה מרגש בעיקר. בגרסה האמריקאית שבטח יעשו לזה, את מי הכי היית רוצה שישחק אותך? אני. אני אשחק גם בגרסה האמריקאית, אבאלה. אני מבטיח לך. שון טילסן, יש לך שיחה מאבא שלך. מתי המדרשה הולכת להיות משודרת ב-127 מדינות? אני לא מפיק. מקווה שזה יהיה 134 מדינות. איזה סדרה טובה יותר? אני לא יודעת, לא ראיתי פריים לא מזה ולא מזה. איך לא ראית פריים מכפולים? זה לא מראים לשחקנים. מלאס, את התחיל לעשות טלפונים. תמכיר את הזכויות להוליווד. כן? מי הכי היית רוצה שתלועק לתפקיד שלה? וואו, נטלי פורטמן. שתי הסדרות של צמד הזקניות קשת ורשת עומדות לעלות בצמוד. אבל אם שואלים את אנחל בונני, בתחרות הזאת כולם מרוויחים. זה חשוב לתרבות הישראלית שגם סדרות כמו שלנו, כמו כפולים, וגם הסדרה של יהודה, שתצליח והקהל יקבל את הסדרות האלה ויכנס יותר תרבות וסדרות כאלה מאשר שיהיה ריאליטי בטלוויזיה שלנו. אני מדבר איתך על חתונה של אור שלומית? כל הזמן. מתי זה הולך לקרות? אני חושב שעוד חודשיים הוא מציע לה. אסור היה להגיד לי שיט. יהודה, זה לא... הוא הוציא את זה ממני, אני אצטער. אגב, ברורי חתונה, תכף נגיע עם זה גם למאגי הזר-זר. אבל קודם כל, ניתן לה להתרגש מעניין ה-127 מדינות וכל זה. יואו, אני אומרת לך, אני לא קולטת את זה עם ה-127 מדינות וכל הסיפור הזה. הנה, סוף סוף חלומך התגשם ותהיה מפורסם. מה? לא, זה לא חלומי, חלומי לעבוד לעד. אני אגיד לך, אבל מה כן? אני לא זוכרת מה צילמנו, כי זה היה לפני שנה ו... ואני באמת מתרגשת לראות מה היה. אני באמת... לא ראינו כלום, הם מה זה סודיים, על גבול המוגזם. כאילו, וואלה, צילמנו, תביא לי לראות. לפני כמה ימים פורסם בישראל היום שמאגי סירבה להצעה להחליף את אסי עזר בהנחיית האח הגדול, כדי לא לפגוע בקריירת המשחק המשגשגת שלה. מה זה הקטע הזה, יום? אפילו איך להכיל את השטות. קרה, לא קרה. תקשיב, אני... זה אפילו, זה היה כאילו על הצח. מה קוטי אמר על זה? יואו, חדשות הבידור, באמת אתה מב... הנה, אתה רואה, אין זמן. את השאלה הכי חשובה, הכי חשובה, מתי אתם מתחתנים? אני, לפי המדיום שאמרה לי, אני מתחתנת בגיל 31. עכשיו אני בת 29 וחודש, יש לי עוד 3 שנים. לי זה יוצא 2. יואו, אתה קולט כמה ניסיתי להרחיק את זה מעליי? די, עכשיו חדשות הבידור עשו לי בושות. ביי.